מאוד להיזהר. אתה יכול לתאר חלק מנורות האזהרה האלה? כן, אחת מהן היא כשאני נשלט בצורה שבה אין לי כבר חלק בהחלטה. כשאני מאבד את עצמי בתוך ההמון, כשתנועותיי, מחשבותיי, התנהגותי כבר אינם מרצוני, אלא מתוך איזה רצון ללכת ולהיות חלק או בורג במכונה הגדולה הזאת. כשאתה מאבד את העצמיות שלך, כשאינך עוד זה שיכול לנתק את עצמו, אז מוטב שתיזהר. ועדיין ההפרדה הזאת נשמעת לי קשה מאוד. היא קשה מאוד. אתה יכול לעשות ניסוי פשוט. חבר'ה יושבים וכולם מחליטים להגיד למישהו מהקבוצה הזאת שמה שבעצם שחור הוא לבן. וכולם יגידו לבן. וכולם יגידו לבן, והוא בטוח שזה שחור עד שהוא מאבד את הביטחון רק מפני שכולם אומרים את הצבע ההוא. ואז יש אנשים שילכו אחרי הרוב למרות שבתוך תוכם הם מרגישים שלא כך, ויש אנשים שירגישו מאוד לא נוח בסיטואציה הזאת, ואולי יקבלו כאבי ראש או ירצו לברוח משם או יתחילו להזיע, ואפשר את הניסוי הזה להראות. השאלה היא איך אנחנו מפתחים מספיק רגישות ומספיק גאווה עצמית או לסמוך על עצמנו לעומת הרוב בסיטואציה הזאת, וזאת היא הבעיה הבסיסית של דמוקרטיה, שאתה גם רוצה לכבד את הרוב ולהשתייך ולספק איזה צורך בסיסי שלך, אבל גם לשמור על עצמיות. ואתה, פרופסור בנימיני, מדבר על הבעיה הבסיסית במישור של הפרט, של האחד, של כל אחד מאיתנו. אני הייתי רוצה, לסיכום ובקצרה, דוקטור הד, לנסות לאפיין את הבעיה הזו באמת במישור הרחב. איך מונעים את הפיכת שלטון הרוב לעריצות הרוב? אני חושב שבנוסף לדברים שאמר פרופסור בנימיני, החברה צריכה לדאוג לעצמה גם במובן הממוסד יותר. אני חושב על הכלי המובהק ביותר להגנה על המיעוט מפני עריצות הרוב, היא חוקה, כפי שיש לארצות הברית ולארצות אחרות, שהיא מערכת של נורמות שמגבילה את החופש של הרוב לחוקק חוקים כאוות נפשו, בעיקר במקרים שבהם המיעוט נפגע בזכויותיו וחירויותיו הבסיסיות. בארץ יש לנו חוקי יסוד, אין לנו חוקה, ועדיין חסר לנו חוק יסוד עיקרי שהיה יכול להגן על זכויות הפרט, והוא חוק יסוד זכויות הפרט שנמצא על שולחן הכנסת או בוועדותיה, אבל לצערי טרם חוקק. יש לנו בארץ לעומת זאת כלי מאוד חשוב ורב עוצמה להגנה על זכויות הפרט והמיעוט, והוא הבג"ץ, שבית המשפט העליון, אחד מהתפקידים שלו הוא להגביל את היכולת של הרשויות, גם תחת הכסות של שלטון הרוב, לפגוע באופן בלתי מוסרי בזכויות הבסיסיות של הפרט, וכל פרט או מיעוט יכול להיזקק להגנה של הרשות הזאת, של הבג"ץ. כמובן יש גם מסגרות לא פורמליות שיכולות להיות חשובות מאוד בהגנה על הזכויות של הפרט מפני עריצות הרוב, ואני חושב על אמצעי התקשורת, על חופש הביטוי, על חופש ההפגנה, שבהם המיעוט יכול גם בתור מיעוט למצוא ביטוי לעצמו. עצם העובדה שמתקיים פרלמנט, עצם העובדה שמתקבלות בפרלמנט החלטות על פי דעת רוב, עדיין אינה מחסנת, עדיין אינה מגינה מפני כל הסכנות. ייתכן למשל מצב שבו הרוב יקבל החלטה הפוגעת באחת הזכויות הבסיסיות של אחד המיעוטים. הרוב בכוחו יעביר את ההחלטה הזו, ואז אנחנו נמצאים בדרך המהירה והבטוחה לביטול הדמוקרטיה. קשה מאוד, גם במעגל הפרטי, האישי, וגם במעגל הלאומי, הכולל, קשה לעשות את ההפרדה שבין שלטון רוב לעריצות רוב. קשה, אבל הכרחי. הכרחי לעשות את המאמץ כדי לעשות את ההפרדה הזו. איך להתאמץ, על מה להתאמץ, למשל, באמת לא לפגוע בזכויות בסיסיות של אחד המיעוטים. כי אם אנחנו פוגעים, מחר זה יכול להיות אנחנו, פגיעה בביטחוננו, בשלוותנו, בזכויותינו הבסיסיות, או אפילו בחיינו. וזה כבר צריך לעניין אותנו. בשלב הזה אני רוצה להודות לפרופסור קלמן בנימיני ולדוקטור דוד הד. ולסיום עוד נקודת מבט על אותו נושא בדיוק. הפעם יצירה של להקת פינק פלויד, החומה.